ברוכים הבאים לסדרת הראיונות מי יזיז את הקריירה שלי. בכל פרק נראיין מישהו אחר מעולמות הקריירה. אני נתי דנור, מרצה בתחומים של מיתוג אישי, הסבה להייטק וניהול קריירה, ובנוסף מנהלת קהילה בשם לא עוד, לעורכי דין שמעוניינים לעשות הסבה מקצועית. והיום נמצאת איתנו כאן דניאל כהן, טלנט מרקטינג מאפס פלייר ו-HR לידר בשדולת ההייטק. אז נעים מאוד וכיף שאת כאן. היוש. אז ספרי לנו רגע מה למדת, איך הגעת לכל הנושא הזה של משאבי אנוש. אוקיי. אז אני בעצם כזה הייתי עוד בבית ספר, אמרתי, אני עומדת להיות פסיכולוגית. זה כאילו היה דבר מאוד ידוע מבחינתי, מסלול קבוע, הולכת עכשיו, עושה תואר ראשון, עושה את המתאם, תואר שני. ואפילו עוד כשהייתי בצבא כבר נרשמתי ללימודים. זה היה עד כדי כך ברור מבחינתי. והגעתי ללימודים. ואז הבנתי שפרויד אני כבר לא עומדת להיות, ופשוט ניסיתי להבין מה עוד יש. כי כשאתה הולך ולומד משהו כמו פסיכולוגיה, שאתה בסוף לא יוצא מהתואר הזה כפסיכולוג ואין לך איזשהו מקצוע לעסוק בו, זה מאוד מאוד רחב וצריך להיות מאוד מאוד ממוקד. אז התחלתי כזה לנסות ולהבין איזה עוד תחומים יש, פתאום הבנתי יש פסיכולוגיה ארגונית ויש משאבי אנוש. היה לנו למזלי קורס של התנסות בשדה, שבו הלכתי פעם בשבוע לחברת הייטק, והלכתי לחברת מטומי, ופעם בשבוע הייתי שם במשאבי אנוש, ופתאום אמרתי, אוקיי, וואו, זה יותר שווה. הרגשת שזה אולי המקום שלך. לגמרי. היה לי מאוד מאוד מעניין, וגם הבנתי שיש בזה המון מעבר לסתם משאבי אנוש. כי בהתחלה ששמעתי את זה, זה היה נשמע לי תחום יחסית אפור, ואני חושבת שגם עם השנים התחום הזה מאוד מאוד מתפתח, כן. ויש בו הרבה מעבר למשהו אפור כזה של מסמכים. אוקיי. אז מאיפה התחלת את הדרך המקצועית שלך בעצם? באיזה חברה? אחרי שהחלטת על ההסבה. כן. אז בעצם התחלתי בכלל בחברת אשראי, לאומי קארד, היום מקס. התחלתי שם במרכז גיוס, ואני זוכרת שהגעתי לשם ואמרתי, וואו, זה מה שעושים כל היום, מסננים קורות חיים. זה ממש הרתיע אותי בהתחלה. היה אפילו איזה יום שהייתי צריכה לסנן 2,000 קורות חיים ביום אחד. וואו. ואמרתי, אוי ואבוי, אני לא אצליח לעשות את זה לאורך זמן לעולם. ואז התחלתי כזה לחשוב, איפה אני כן יכולה להביא את עצמי. התחלתי לחקור בכלל על התחום, נגיד בארצות הברית, ששם זה יותר מפותח. והבנתי שיש בזה הרבה הרבה יותר מקורות חיים וסינון קורות חיים או רעיונות טלפונים. והתחלתי להבין שאני בעצם רוצה להיכנס יותר לתחום של סורסינג ושל מיתוג מעסיק. אז אני עוצרת אותך פה רגע. תעשי לנו רגע סדר. מה זה בעצם סורסרית? אוקיי, מעולה. טוב ששאלת. אז בעצם הרבה אנשים שמחפשים עבודה חושבים שיש מגייסת. שהאמת זה באמת נכון. מגייסות הן בעצם בדרך כלל הפנים של החברה. אבל בעיקר, אני יכולה לומר, בארץ התחום הזה מאוד מאוד מפותח של גיוס, בטח לאחרונה, ויש המון המון תפקידים. יש את התפקיד של מגייסת שבאמת מלווה את התהליך של הגיוס, וגם מראיינת בדרך כלל את הרעיון ונותנת את הצעת השכר. יש סורסרית, או סורסר כמובן, שזה באמת, בעצם המילה סורס. זאת אומרת שאנחנו אחראים על מקורות הגיוס בחברה. זה יכול להיות אתרי דרושים למיניהם, או לינקדין, או גלאסדור, וגם כמובן פניות ישירות לאנשים. אנחנו בעצם אחראים שיהיו כמה שיותר קורות חיים במערכת, כדי שהמגייסות יוכלו אחר כך להמשיך איתם את התהליך. אני יכולה לספר שיש עוד תפקידים. יש למשל HR admin או talent ops, שזה בעצם כל המאחורי הקלעים האדמיניסטרטיביים של הגיוס, שיש הרבה. ומיתוג מעסיק וטלנט מרקטינג, שזה בעצם ליצור תדמית מאוד מאוד חיובית לחברה, על מנת שאנשים ירצו להגיש קורות חיים. אז בעצם התחלת כסורסרית, ואז התפתחת לטלנט מרקטינג. בואי תספרי לנו מה זה בעצם כל הנושא הזה, המאוד חם של אמפלואי ברנדינג. כולם נלחמים על עובדים. וואו. ספרי לנו קצת על העבודה, איך נראה היום-יום שלך בתור מישהי שעושה את זה. זה ממש ממש חשוב, וגם חשוב להגיד את זה כאן, אני חושבת. יש מחסור בעובדים, וזה אחלה מקום להרבה אנשים באמת להיכנס גם לתחומים שהם לא בהכרח למדו או לא בהכרח עשו. ואני יכולה לומר שהיום חברות יעשו המון כדי שהתדמית שלהם בשוק תהיה חיובית מצד אחד, ומצד שני למשוך כמה שיותר אנשים להגיש באופן אקטיבי. חברות מוציאות סכומים שאני חושבת שאנשים בחוץ בכלל לא מבינים את זה, כמה חברות מוציאות על מנת להביא אנשים בכלל לחברה. אני אפילו לא מדברת על טלנטים, שכמובן בשבילם אנחנו נוציא המון, אבל באופן כללי, כדי לגייס, צריך סכומים מאוד מאוד גדולים של כסף.
והחברות משקיעות. החברות מאוד מאוד משקיעות בזה, זה מאוד מאוד חשוב. ואנחנו עושים מאמצים רבים גם באירועים. אנחנו עושים מאמצים גם כמובן בתקשורת לנסות כמה שיותר להיות בחוץ ולהביא את עצמנו. ובכללי, שאנשים ידעו עלינו. רשתות חברתיות, אני יכולה להגיד שזה משהו שאני אישית מאוד מתחברת אליו. ואנחנו מנסים כמה שיותר שאנשים ישמעו עלינו, והיום שמישהו רק מתחיל לחפש עבודה, שיגיד, אני רוצה לעבוד באפספלייר, שזה יהיה כזה בין השלושה שמות הראשונים שעולים. מדהים. זו המטרה. מדהים. איך אתם בעצם מגדירים טלנט? כאילו, האם זה לפי, זה משרה בחירה דווקא, או שזה פשוט מישהו עם יכולות מסוימות? איך את רואה טלנט בעצם? אז בעצם אני יכולה לומר שטלנט זה לא בהכרח מישהו או מישהי שנמצאים עכשיו במשרה ניהולית מאוד מאוד בחירה. זה בעצם מה את מביאה היום לשולחן בתור עובדת חדשה. קודם כל, מה הvalue שלך? האם הוא יגיע מהר? האם נצטרך עכשיו לחפוף אותך במשך אולי חצי שנה עד שתתחילי להביא value לחברה? בנוסף לזה, אני חושבת שהיום כולנו מחפשים את אותו דבר, חדשנות. זה מה שכולם מחפשים. ואם היום את תדעי למשל לבוא ולהגיע, להביא איתך כל מיני דברים חדשים, אם זה תפיסה חדשה למשהו, אם זה רעיון חדש או טכנולוגיה חדשה, זה משהו שהרוב מחפשים, ואני יכולה להגיד שזה מבחינתנו היום טלנט, חדשנות, רעיונות חדשים, יצירתיות, והובלת פרויקטים. ובדרך כלל זה לא משהו שהוא נלמד, זה ממש כזה תכונות אופי של אנשים, והרבה פעמים אנחנו גם נגלה את זה רק בזמן שהתחלת לעבוד. לא תמיד נדע את זה לפני. אוקיי, מעניין מאוד מה שאת אומרת. אז בעצם צופים בנו הרבה אנשים עכשיו שמחפשים עבודה. כן. ואני רוצה שתתני להם את 10 הדיברות, לא חייב כן 10, אבל... לא, לא חייב, אבל מה... איך אנחנו יכולים באמת למתג את עצמנו, לבדל את עצמנו, מה לעשות בקורות חיים, מה לא לעשות? איזה טיפים את יכולה לתת לנו? זה ממש חשוב. לפני רגע אמרתי שאני סיננתי 2,000 קורות חיים ביום, נכון? אז אני עדיין לא בוט, ובאמת הייתי צריכה, תחשבי כל פעם לעשות קליק, קליק, לעבור אחד אחרי השני, ובאמת את מחפשת משהו שימשוך אותך קצת יותר מיוחד. אז קודם כל, מעבר לזה, אני מאוד ממליצה להשתמש במילים בהן החברה משתמשת. לדוגמה, את היום מגישה קורות חיים למשרה של אנליסטית, החברה כותבת שהיא משתמשת בכלים מסוימים, הייתי הולכת לדרישות של החברה, וכותבת את זה בשפה שהם משתמשים. כי בדרך כלל, לפעמים אני יכולה להגיד, גם אני, משתמשת בכל מיני טולס שממרקרים לי מילים. ואז אני לא צריכה להתאמץ ולקרוא את כל קורות ממש החיים. ממש מילות מפתח. מילות מפתח. מחקר של מילות מפתח מאוד בדרישות מאוד ולהשחיל אותם ככה בקורות חיים. מאוד מאוד חשוב. אני יכולה להגיד אצלנו באפספלייר, מי שמסנן את הקורות חיים זה המנהלים המגייסים. אז הם גם לא תמיד ידעו איך קוראים לזה אפילו בחברה אחרת. הם לא תמיד יודעים, יודעים מה שיש אצלנו. לכן זה מאוד מאוד חשוב לעשות את ההתאמה הזו. ואני חושבת שיש פה איזשהו מידע קצת מלחיץ, אבל... בדרך כלל עוברים על קורות חיים באזור 3-5 שניות. וואו. זה הזמן. אוקיי. זה לא הרבה. זה לא הרבה. זה לא הרבה. ולכן מאוד חשוב, א', שזה יהיה קרי. מאוד מאוד חשוב. ב', חשוב להשתמש בכותרות, לדבר בכותרות כל הזמן. אוקיי. לא להתחיל לחפור. אני יכולה להגיד, אני פעם, לפני שהייתי בתפקיד הזה, הייתי אומרת לחברות, תחפרו בקורות חיים, תחפרו כמה שיותר. מה זה מה זה? לכתוב בנקודות תמציתיות, לא כן, כסיפור? כן, בדיוק. בולטים על כל בולטים. תפקיד, 4-5 בולטים, דברים מאוד מרכזיים. אחר כך יש רעיון טלפוני, ברעיון טלפוני תספרו קצת יותר ותרחיבו על מה שישאלו אתכם. מאוד חשוב להוסיף איזשהו משהו שהוא קצת שונה עליכם. אני יכולה לתת את עצמי כדוגמה. שיחקתי כדורסל במשך שנים. מדהים. ואני תמיד כותבת את זה בקורות חיים, ואני באמת יכולה להגיד, כמעט כל פעם שהיה לי רעיון טלפוני שאלו אותי על זה. כי זה באמת מעניין. א', זה מראה שאני אולי קצת תחרותית, שאני יודעת להסתדר בצוות. אז אני חושבת שזה מאוד מגניב. חושה, מקצועית. נכון, יפה. זה מראה הרבה דברים. אז תחביבים, תכתבו. אוקיי. כמובן, לא להתחיל לכתוב עכשיו חפירה. תכתבו משהו נחמד כזה במשפט. זה מאוד מוסיף גם לאופי שלכם, אני מאוד אוהבת. וגם תחשבו תמיד כזה, צריך איזשהו משהו לשבור איתו את הקרח ברעיון, אז תנו גם למגייסת כזה, או למי שמראיין אתכם את הדבר הזה, בדיוק, תנו להם את זה. זה יהיה להם ממש נחמד. אני מאוד ממליצה. התנדבות, מדהים. התנדבות. ממש ממש חשוב, היום חברות הייטק ממש שמות על זה דגש. היום גם בכללי בחברות הייטק יש מסגרות להתנדב בהן ממש בתוך הארגון, אז זה גם משהו שמאוד מאוד מוסיף, אני יכולה לומר שרואים את זה בעין ממש יפה. חשוב. ובכללי, לא לשים תמונה, זה משהו שהרבה אנשים עדיין לא לשים תמונה. אל תשימו, גם אם אתם ממש יפים, זה לא קשור. פשוט, זה חשוב. אנשים עושים את זה כל הזמן, זה משהו מאוד אמריקאי, לשים תמונה, לא לשים תמונה,
אגב, גם תאריך לידה לא לשים. נכון. הרבה אנשים שמים, לא שאני חושבת שמישהו מוטה מזה, אני רוצה להאמין שאנחנו עדיין בעולם שכולו טוב. כן. אבל לא, פשוט אל תשימו, חבל. אתם לא יודעים מי יעבור על זה כן. ומי יראה את זה ומה הם תופסים מזה. כן. אין צורך, זה לא מידע רלוונטי. מעניין, אני מקבלת הרבה קורות חיים של עורכי דין. כן. ולהם יש נטייה לחפור. אוי. וכשאני עושה להם את הקורות חיים, אז זה ממש סיפורי אלף לילה ולילה, ואני תמיד מסבירה להם שלא צריך, ממש צריך להיות ענייניים. ואני חושבת שאולי עוד דבר, ותגדיל מה את חושבת על זה, זה במיוחד כשאתה עושה הסבה מקצועית, מתחום אחר, חשוב להסביר את הפער הזה, להגיד, אני רוצה להתברג לתפקיד הזה כי, או אני מביא איתי סל כישורים של, זאת אומרת, חשוב לעשות את החיבור הזה קל ונוח למגייסות, שירו את זה בעין, זאת אומרת, אמנם אני לא מגיעה מהתחום, אבל נכון. זה מה שיש לי להציע. זה מאוד מאוד חשוב, ולא אני אגיד לא תמיד, הרוב לא עושים את זה. ואגב, כן. רק תראו כמה טיפה מאמץ, ואתם יכולים כן. באמת לעבור את הסינון הזה. מה שאני ממליצה לעשות במצב הזה, זה לדבר עם מישהו שהוא נמצא היום בתפקיד שאתם רוצים להיות בו, ולהתייעץ איתו, א', איך אנחנו מגשרים על הפער, מה לכתוב לגבי זה, לספר לו קצת על מה אתם עושים היום, ואז הוא ינסה להבין מה כן יכול להיות רלוונטי, וכן להסביר את הפער, ממש כן, לחלוטין, מסכימה. כאילו להיות שקוף לגבי זה. לגמרי, אין מה להסתיר, זה ממש בסדר, הרבה אנשים עושים הסבות, זה לא משהו רע, זה אפילו מצוין, הרבה פעמים אתם באים עם, תיקחו את זה מקום חיובי, הרבה פעמים אתם באים עם סל כלים, להפך, קצת שונה ויכול לחדש מעולם אחר, מתחום אחר, וזה מגניב. אוקיי, אז מעולה, תודה. לא, זה באמת אחלה טיפים, כי אני, זה דברים שאני מתמודדת איתם כל יום וצריכה להסביר, אז עכשיו באמת יש ולידציה לדברים שאני אומרת, ואת כל כך צודקת. מה לגבי מיתוג בלינקדין? זאת אומרת, באים אליי גם הרבה עורכי דין או ממקצועות אחרים ואומרים, אבל אין לנו ניסיון, למה בכלל לינקדין? עד שאת באמת אשפית ומומחית לינקדין, איך את רואה את הנוכחות הדיגיטלית הזאת, בעיקר למי שמחפש עכשיו עבודה? קודם כל, זה מאסט. הרבה פעמים שואלים אותי, זה בסדר אם אין לי לינקדין? לא, זה לא בסדר, תפתחו, דחו. אוקיי. רוב המערכות גיוס מקושרות ללינקדין, זה משהו שאנשים לא יודעים. אני היום, נגיד, מקבלת קורות חיים של מישהו, אני אפילו לא צריכה לכתוב את השם ולחפש, אני פשוט מעביר אותי ישר לפרופיל. זה יודע לעשות אינטגרציה. יש המון מנהלים מגייסים שלא נוח להם בכלל קורות חיים, ישר עוברים ללינקדין. יש אנשים שמרגישים שיש בזה הרבה יותר אמינות. ומעבר לזה, זה כלי פשוט מדהים שלא צריך, למשל, להשקיע בעיצוב או בדברים כאלה. הכל נמצא שם, פשוט צריך למלא את המידע. ואני יכולה להגיד, באמת, זה נתון ממש ממש מטורף, אבל בכל 9 שניות מישהו מוצא עבודה דרך לינקדין. זה עד כדי כך מטורף וזה עד כדי כך חזק. אני מצאתי את העבודה שלי באפס פלייר דרך לינקדין, לא היה לי כמעט ניסיון, ואני פשוט הבנתי שאני צריכה ממש לחזק את המיתוג שלי, ובסוף הם פנו אליי, שזה היה ממש ממש מדהים, ואני חושבת שזה נותן ולידציה לזה שגם אם אין לך את הניסיון הרלוונטי מבחינת שנים, אם את תהיה מספיק טובה והמיתוג שלך יהיה מאוד מאוד חזק, ותבואי אולי עם אפילו איזשהו קהל או קהילה, זה מאוד מאוד עוזר. בטח בתחום ספציפי, ואני יודעת שזה קשה. כלומר, לייצר תוכן זה לא דבר קל, לא. ואני מאוד ממליצה, אם עדיין לא עשיתם את זה, תתחילו לעקוב אחרי אנשים שאתם אוהבים את התוכן שלהם, מהעולם המקצוע שלכם, ותשתפו. פשוט תתחילו לשתף עם שורה אחת, מדהים. שתי שורות, ולאט לאט כזה תתקדמו, והחשיבות היא גבוהה מאוד. אוקיי, מעולה. איך את רואה את פניות אישיות? זאת אומרת, איך את חווה את זה? האם זה בסדר לפנות אליכם בלינקדין? כי תמיד שואלים אותי, זה בסדר שאני אפנה באופן אישי? אז איך את חווה את זה? אוקיי. העניין הזה. איך צריך לפנות אליכם? וואו, זו שאלה מצוינת, וזה מטורף כמה אנשים לא יודעים מה הם עושים. אוקיי, באמת. אז בואי, תעשי לנו כן, בבקשה סדר. אני עומדת להישמע אולי ממש רעה עכשיו, אבל זה לטובתכם. אני מקבלת באזור בין 30 הודעות ביום כזה. וואו. זה כמויות ממש ממש גבוהות, ודיברתי עם עוד מגייסים, זה הכמויות, אוקיי? רוב האנשים ששולחים את ההודעות האלה בדרך כלל זה אנשים שבאמת מחפשים עבודה וצריכים את זה. הם באמת צריכים את העזרה הזו, ואנחנו מבינים את זה מצד אחד. מצד שני, כשמקבלים כל כך הרבה הודעות, זה קשה לעמוד בזה. זה באמת קשה, בנוסף לעבודה. אז עוד, הנה אני אתן דוגמה להודעה שאני לא אוהבת ששולחים לי. היי דניאל, יש לך משרה להציע לי? סימן שאלה. אוקיי, מי אתם? מה אתם? למה אתם רוצים לעבוד דווקא באפס פלייר? מה אתם עושים? אז בואו רגע נעשה סדר בדבר הזה ומה אני ממליצה לעשות. קודם כל, אתם רוצים לעשות פנייה אישית. מבחינתי, אולי כתבתם לי איזשהו טמפלט. תיכנסו לפרופיל של המגייסת. אגב, זה יכול להיות לא מגייסת, מנהל מגייס, מישהו שנגיד ראיתם, אנליטיקס מנג'ר בחברה כלשהי שבא לכם לעבוד בה.
תראו כמה שנים הוא עובד בחברה. זה הכי בסיסי שיש. תכתבו, היי דניאל, אני ראיתי שאת עובדת באפספייר כבר 2.5 שנים. אני אנליסטית ואני מאוד אשמח לעבוד אצלכם בחברה. ואז תיכנסו לאתר של החברה, תבדקו אם יש משרה רלוונטית. ברור. אם ראיתי משרה רלוונטית, שימו לינק וקורות חיים למטה. אם לא, אז תכתבו, נכנסתי לאתר, לא ראיתי משרה מתאימה, האם יש משהו שאמור להיפתח בקרוב? אגב, מגייסות בדרך כלל יודעות צפי לכמה חודשים הקרובים. אז יכול להיות שהם יגידו לכם, עכשיו אין לי, אבל עוד חודש יש לי משהו. ואז תדעו עוד חודש לעשות פולו-אפ. תעזרו לנו לעזור לכם. ובדרך כלל אנחנו גם ממש ממש ננסה לעזור, כי זה יהיה קל. אני ישר לינק, קורות חיים, וזהו. וואי, ממש ממש עשית לנו סדר. משהו אחרון שאת ככה רוצה להוסיף לפני שאנחנו מסיימים, אני יודעת שיש לך סיפור נורא מצחיק על מועמד שהגיע אליכם פיזית ולהגיש קורות חיים. אז אני יכולה לספר שתמיד שואלים אותי משהו יצירתי שאני יכול לעשות בשביל שאני אבלוט. ואז תמיד אני אומרת, תנסו לעשות איזשהו פרויקט מעניין שקשור לחברה. אני יכולה לספר על מועמדת שאני מכירה, שהיא עשתה פרויקט בשפה, היא מפתחת, עשתה פרויקט בשפת קלוז'ר שאנחנו מפתחים בה, שזו שפה ממש ממש ייחודית, וניסתה להתקבל באמצעות זה, וזה מדהים בעיניי. אבל אני יכולה גם לספר שיום אחד הסתובבתי לי במשרדים, ופתאום מישהו הגיע ואמר לי, היי דניאל, מה קורה? אני ממש ממש רוצה לעבוד פה. זה היה מוזר, אני הייתי כאילו באמצע הלוס שלי, הוא פשוט ביקש שאני אעשה לו סיור במשרד, ואת יודעת, יש כאילו, זה היה מוזר, ועם כמה שאני מכבדת אנשים, היה בזה קצת משהו ווירדי, אז אל תעשו את זה, יש אחלה דרכים אחרות, ואני בטוחה שתמצאו את הדרך שמתאימה. מעולה. אז דניאל, תודה רבה שהיית איתנו, נתת מלא טיפים סופר חשובים, עכשיו אנחנו נדע איך לפנות ולא לפנות אלייך, ותודה לכם הצופים, ונתראה בפרק הבא.